בשבוע שעבר עלתה בתאגיד תוכנית חדשה, מהצד השני בערבית, ג'יהתני, וזה דבר מבורך. רק מי שמגיש את התוכנית הזו הוא העיתונאי רמי יונס. מרחבא פיקום באוול חלה מן ברנמיזנה ג'דיד, ג'יהתני. מי זה רמי יונס? רמי הוא עיתונאי מהעיר לוד שמגדיר את עצמו פלסטיני, והנה חלק מההתבטאויות החמורות שלו מהעבר הרחוק והקרוב, בהם בין השאר כינה את חיילי צהל נאצים, תמך בחרם ובקמפיין ה-BDS נגד ישראל, ואפילו הסית לאלימות על רקע התפרעויות במהלך מבצע שומר החומות. אחרי שהדברים נחשפו ובעקבות לחץ ציבורי, הודיעו בתאגיד שהנושא בבדיקת ועדת האתיקה. ואחרי 5 ימים התקבלה ההחלטה. רמי יונס ימשיך להגיש את התוכנית משום שההתבטאויות שדיברנו עליהן, שאגב בתאגיד מסכימים שהן חמורות, נאמרו לפני שהחל לעבוד בתאגיד. באמת? כל אחר, שמישהו אחר ידבר כאן. היום העיתונאי רמי יונס. שלום רמי. שלום גיא. כן. איזה בלגן בשבועיים האחרונים, אה? לגמרי, כן. רמי יונס לא הגיע משום מקום. במשך חודשים הוא הגיש מדי פעם פינה בתוכנית מהצד השני בשפה העברית. היום העיתונאי רמי יונס. שלום רמי. שלום גיא. כן. הקטע שראיתם הוא מתאריך ה-24 למאי, מיד לאחר מבצע שומר החומות. ושבוע לאחר מכן הוא העלה פוסט בו שיבח את ההתפרעויות של ערבי ישראל במהלך המבצע. אז אי אפשר להגיד שהכל שייך לעבר הרחוק. מה גם שרמי מעולם לא התנצל, עוד טען ששינה את דעותיו, ואפילו לא מחק את הפוסטים האלו. לפני מספר חודשים, ב-BBC פיתרו את הכתבת טלה חלאווה, אחרי שהתגלה שבעברה צייצה בטוויטר, היטלר צדק. אני מניח שאם הייתה עובדת בתאגיד, כנראה שהייתה ממשיכה לשדר עד היום. בתאגיד מתרצים שלבדוק התפתעויות עבר, זו פגיעה בחופש הביטוי. אבל ממתי חופש הביטוי כולל הסתה לאלימות והכפשת מדינה וחיילי צהל? אז למרות אלפי פניות מהציבור לתאגיד, מסתבר שהם מעדיפים להמשיך לתת במה ולשלם משכורת על חשבוננו לאותו רמי יונס. אבל רמי, בתור אדם שמצד אחד מגדיר את עצמו פלסטיני וקורא לחרם על ישראל, אין לך בעיה מהצד השני לקבל משכורת מהמדינה? יש לזה הגדרה. צביעות.